בבית. מה נשמע? נעמי, משרד גברים, לא? כן, זה קטע, זה מוזר. עברה כמעט שנה מאז שנעמי קולודני הצטרפה לצוות האימון של קבוצת מכבי אשדוד גברים מהליגה הלאומית, אבל התפקיד החדש היא עוד מתקשה להתרגל. אפשר להיכנס רגע? כולם לבושים? כן, כן. נעמי, מה קורה עכשיו? זה פיץ', זה הקפטן שלנו. מכבי! אשדוד! בתחילת השבוע עשתה קולודני היסטוריה. בפעם הראשונה עומדת על הקווים מאמנת ראשית בליגה מקצוענית בישראל. כן, זה אישו. הלוואי וזה לא היה אישו. מבחינתי, אנחנו צריכות מקום בשולחן, וזה לא משנה איזה שולחן. בצבא, בסקטור העסקי, הכל, הפוליטי. אני רוצה להגיע לעולם, ואני חושבת שהעולם יהיה מקום טוב יותר, אם אנחנו נהיה מעורבות. למרות הסמליות וציון הדרך, נעמי לא ממש חוגגת, בעיקר כי מי שהביא אותה לשם, עופר רחימי, פוטר מאימון הקבוצה והיא תפסה את מקומו. הסיטואציה שכל הדבר הזה נוצר, זה לא הסיטואציה שרציתי שדברים יקרו. יש המון עצב וכאב על עופר, בן אדם שאני מאוד מאוד אוהבת. אני לא מצליחה לשמוח מהעניין. יאללה גייס, קאמון, סיט! אשדוד מסובכת בתחתית, והמשימה הראשונה של המאמנת החדשה הייתה לנצח את יריבתה לתחתית, הוד השרון, כבר ביום ראשון, משימה שהוכתרה בהצלחה. רק להגיד שלום, מהיר. מה קורה? עוד לא עברתי למשחק, למרות שראיתי את כולו כבר איזה סופר. אני חושב שנעמי, באמת, יש לה כדורסל ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו מאוד סומכים עליה. אנחנו לא מעניין אותנו עכשיו פעם ראשונה בהיסטוריה או לא. זה מבחינתנו משהו שאנחנו מסתכלים עליו כמובן מאליו, שזה בסדר גמור. נעמי פה מהרגע שהיא נכנסה לעולם הגברים, היא פרצה פה איזושהי תקרת זכוכית, וזה חשוב מאוד שתתעדו, וזה ייתן ביטחון וחומר למחשבה גם לבנות אחרות. קולודני בת 39, שחקנית נבחרת ישראל לשעבר ובעלת קריירת משחק ארוכה כרכזת, זאת שאחראית למהלך הבא, מודעת להבדלים בין הכדורסל הנשי לגברי וליכולות הפיזיות השונות. בגלל שאין לנו את היכולות האתלטיות של הגברים, אנחנו חייבות לחשוב יותר. אנחנו הרבה יותר ממושמעות, אנחנו רואות את המשחק אחרת, אנחנו חושבות את המשחק אחרת, בגלל זה אני חושבת שיש לי משהו אחר להביא לשחקנים. בגלל שאין את האינטנסיביות הזאת והאתלטיות והכוח והניטור, אז המוח מחפר, כי אז חייב לשחק חכם, ולנעמי יש את זה. וזה בדיוק מה שעוזר לנו אשכרה להביא את זה לידי ביטוי במשחק. יאללה, let's put hands and we're gonna start with Ev. מכבי! בבוקר למחרת הניצחון יש אימון שחרור. יש דברים שאני צריכה לדעת? רק אתה, עם הבטן, יוצא משהו מסוגל היום. היום רביעי יש לו תור לרופא. אוקיי, זה טוב. עוברים על הוידאו של המשחק ומתכוננים למשחק הבא נגד נהריה, אחת הקבוצות החזקות בליגה. אני עדיין מתפתחת כמאמנת. אני רוצה להיות מאמנת של שחקנים. אני גם יודעת שכשחקנים, שחקניות, אי אפשר לעבוד עלינו. אנחנו צריכים בן אדם אותנטי, אמיתי, שאומר לנו את האמת בפנים. אני כזאת שיש את הצד הקשוח, וגם יש את הצד היותר העדין. עצור, רגע. הראשונה שהדריכה קבוצת גברים הייתה שירה העליון בשנת 2007, אבל אז זו הייתה הפועל תל אביב ששיחקה בליגה השלישית שלא נחשבת למקצוענית. ב-NBA נרשמה היסטוריה לפני שנה, כשבקי המון הדריכה את כוכבי הקבוצה, אחרי שגרג פופוביץ' מאמנה של סן אנטוניו הורחק מהמשחק. אני חושבת שאנחנו סוג של אמריקה קטנה. אם זה מצליח שם, זה גם יכול ללכת פה. עכשיו, אני לא בקי המון, ואנחנו לא סן אנטוניו, ואין פה את קואץ' פופ. אני רוצה שזה יקרה כאן, אני רוצה שזה יהיה פה, לפחות שנקבל את ההזדמנויות. אני חושבת שאנחנו יכולות לעשות את זה. נכון, מדובר במינוי זמני, מינוי שייתן אולי פתח לנשים נוספות להיכנס לכדורסל הגברי. בינתיים היא מרשה לעצמה לחלום על האתגרים הבאים. יש לי כל מיני חלומות. החלום זה ארצות הברית, קולג'ים ו-WNBA. אבל יש עוד זמן, ויש עוד הרבה דברים בדרך שאני מאוד רוצה.